מאזן צמחים כחברה הגדולה ביותר בישראל לצמחי מרפא בתחום הרפואה הסינית, הולכת וגדלה כל הזמן. רק לפני כ3 חודשים היא עברה למשכנה החדש בפארק המדע ברחובות, ושם למעשה אנחנו תמיד זקוקים לעובדים. זקוקים לעובדים, עובדים טובים, עובדים חדשים, ולכן אנחנו מיד פונים לרידמן קריירה, ומקבלים יועצים בכירים כמעט בכל תחום שאנחנו מחפשים. אם אנחנו מחפשים בתחום הנטרופתיה והתזונה, אז תמיד יש לנו מענה לכך. אם אנחנו מחפשים יועצים בתחום הרפואה הסינית, גם לשם תמיד יש לנו מענה, גם סטודנטים וגם למעשה בוגרים, שלכולם אנחנו יכולים למצוא תפקיד בכיר יותר לנושאים לבוגרים, תפקידים גם במפעל, גם במחירות שיכולים להתאים לסטודנטים. אנחנו תמיד מקבלים מענה, וברידמן עוזרים לנו, ואנחנו מאוד מאוד מרוצים מהבוגרים ומשירות של רידמן קריירה.